אני חזרתי עכשיו מאמסטרדם בבלגיה, והדבר הראשון שעשיתי זה לחזור למקום. התשוקה למפגש. זה קורה לי במיוחד שאני בחברותה פה. נחת רוח ששופעת עליי. איך שכולם עוברים את הדלת ונפגשים פה, נוצר קסם. בתוך תל אביב יש הרבה אנשים שמאוד רוצים גם להתחבר. חיבור מאוד מאוד עמוק. משורש הנשמה כזה. כל פעם מחדש שאני באה לפה, אני פשוט באה ללמוד איך להיות יותר ויותר טובה. רוצה ללמוד הרבה על עצמך בתור בן אדם. לאהוב מאוד את רבי נחמן ולהעריך מאוד את הרב קוק. שיעורים על קבלה. אני מרגיש כאילו שבלי זה אני לא אתפתח בתור בן אדם. אני חיפשתי את זה במשך המון שנים במקומות נורא רחוקים. ופתאום גיליתי שהמון דברים שחיפשתי הם נמצאים גם פה, ממש קרוב. יש משהו באווירה של המקום שכאילו פשוט מפיץ למידה. בוא, תהיה אתה. זו תורה שאמיתית לך, שהיא נוגעת בך. כל השינויים של החיים שלי, כאילו, נבע מהשיחות איתו. ולקחתי מפה כלים, באמת. אז לפעמים אני מקבל מין תובנה כזאת שאני אומר, וואלה, לא חשבתי על זה קודם. שנה הייתי בספירת העומר, ממש כל ההתפתחות הזאת של ה-50 יום עשה לי משהו מטורף בחיים. הייתה שבת מדהימה בבית של רעות ואריאל, ואני הולכת כבר כמה ימים עם אור על הפנים. וואו, אני בחיים שלי לא חוויתי הרגשה כזאת, כאילו כמו של ארוחת שישי שכולנו ביחד. בארוחה אצל יונתן והודיה סיימנו ב-2:30 בלילה. הצוות מזמין את החבר'ה לקידוש, לארוחות שבת, ויש יום ירושלים, זה כמו תנועת נוער להבדיל, אבל לגדולים, ושיש בה המון אמת וסיפוק. וזה מדהים, זה להיות עצמך בעולם מאוד שלא נותן לך להיות אתה.